שלום לכם. ברצוננו להציג בפניכם את דן בנדל"ן, חברה העוסקת במכירת דירות יוקרה בשכונות הצפוניות של תל אביב. דן בנדל"ן משווקת דירות קבלן, יד שנייה, מגרשים, פנטהאוזים, דירות גן, דופלקסים ועוד. במשרדנו ניתן לקבל שירותים משפטיים המסייעים במתן פתרונות ותשובות לכל שאלה משפטית. כמו כן, ליווי מעצב פנים ברעיונות תוך שיתופכם המלא בעיצוב הבית. אנחנו איתכם לאורך כל הדרך במתן עצות גם בתחום המשכנתאות, הביטוח ועד לכניסתכם לדירה. בחברתנו דוגלים במתן יחס אישי ושירות מקצועי, תוך הקפדה על מסירת מידע רלוונטי ואמין ללקוחותינו. אנו מלווים אתכם לאורך כל הדרך, משלב חיפוש הנכס, ניהול משא ומתן, ההתלבטויות, ועד להשלמת העסקה בפועל, על הצד הטוב ביותר, בליווי יועצי נדל"ן מקצועיים. מאגר הלקוחות של דן בנדל"ן מכיל לקוחות רבים, תושבי חוץ, אשר רוכשים דרכנו נכסים בעיר תל אביב. ברשותנו, מחלקה העוסקת בניהול ובטיפול בנכסים קיימים, החל מתחזוקת הנכס, דרך ניהולו והשכרתו. בעלי נכסים המעוניינים בייצוג הולם ומקצועי לשיווק בתים ודירות בשכונות הצפוניות של תל אביב מוזמנים ליצור קשר עמנו ונשמח לסייע לכם במכירת הנכס. אתם מוזמנים ליצור עמנו קשר לכל שאלה או עצה ללא התחייבות מצדכם, ואנו מבטיחים לספק לכם מענה מקצועי, אישי ואדיב. תודה על ההקשבה ותשומת הלב. חברת דן בנדל"ן.